גל שרן, מספר 5 דוד מנפייר, מספר 10 הראל בן אביב, מספר 12 מספר 7 ים גבריאל בן בניסי, מספר 2 נוי חדד, מספר 77 עמית שפירא קפטן, מספר 3 רוני כהן, מאמן ראשי ברוך גבע. מספר 2 דניאל בופי, ומספר 23 בריקו גטאון. בקישור מספר 33 בן רוזליו, מספר 77 דפיימן דאצה עללה, ובהתקפה מספר 7 הקפטן שלנו מאור עצור, מספר 10 טל ברמי, ומספר 12 ליאל אודן. יאללה חולניה, מלחמה! עלי רוניה! הנה, ועוד מעט יחל המשחק של עירוני אשדוד בתלבושת הצהובה מול ירמיהו חולון בסגול. עולה, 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 צהוב, עולה, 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 צהוב, עולה,
חזק רומי, חזק על הגל בהצלחה, גל, חזק אחי אני ואין אמר אני אוהב את אירוניה על היד, על היד Oh, my God.
התקפה מהירה של אשדוד, והכדור עושה בידיים בטוחות של המתקרת. עכשיו בתוך הרחבה של אשדוד, אבל כדור זה בסוף של המתקרת. עכשיו כדור של אשדוד, יהיה כדור... מתעלך נתמור בשוקה! מתרגש איתך כל נסיעה! הנה כדור קרן עכשיו של אשדוד. לציון אני מגיע, לחושישים במשפחה. מצד שמאל הכדור תוך הרחבה, מורחק על ידי ההגנות הסגות. מנסו להגיע עכשיו לסגנים של בולו, של מוסה לבן חיים. אשר את הכדור הזה בעיר מהיר באגף ימין. ניסה להגיע לשחקן שם במסגות ובסוף נצר אצל. Thank you.
עכשיו אשדוד מצד ימין מנסה לסדר את ההתקפה שלה והכדור הזה הולך אחורנית אלה שחקנים הנה הסתרפות הזאת יפה יפה תוך הרחבה בידיים הבטוחות של המקרן אבל ניסיון יפה של כהן מספר 3 השחקנים בצהוב של ברוך דגו תוקפים ותוקפים צמודים צמודים לשחקנים בסגול של מוסא בן חיים בליגה א' מחוז דרום והיום שני הקבוצות האלו במסגרת גביע המדינה ווינר רוצות לטפס על השלב הבא במאבק גדול גדול בין שתי קבוצות ותיקות בליגה הזאת דניאל בוסי, המגן הימני של מוסא בן חיים, מוסא לבן חיים, הסמל הכי גדול של ירמיהו חולון, בהתחלה זה היה יניב חולון, המוסטו מוסא שלה את הקבוצה שתי ליגות כמאמן שחקן, למרות ששלומי שלמה היה זה שאימן את הקבוצה בליגה ג' מוסא היה זה שתמיד יודע לבעוט את הכדור בחמישים, כמעט היחידי שהיה יודע לכבוש שם בתקופה ההיא. היום הוא על הקווים, נטו מוסא. השני זה קבוצת האוהדים של אשדוד הנה עכשיו ברמי של חולון מספר 33 רוזוליו הנה בדרום רחבה היה שם מאור ההתקפה הזאת של חולון בתלבושת הסגולה שהיא תוקפת משמאל לימין הקבוצה הזאת ירמיהו חולון בהנהגתו של מוסא בן חיים הסמל הגדול של הקבוצה הזאת אותו שחקן שהצליח לעלות אותה מליגה ג' לליגה ב' ורק מליגה ב' לליגה א' השחקן הזה עם הגוף הגדול והנשמה הגדולה עם הביתות עונשין שלו אז עם שלומי שלמה על הקווים היום מוסא הוא המאמן הראשי של השחקנים בסגול ומהעבר השני הקבוצה בצהוב זהו הקבוצה מהשדור קבוצת האוהדים הפנטסטית של האוהדים מהדרום בצבע צהוב, זה צהוב מול סגול שתי קבוצות ותיקות ותיקות בליגה א' ועד עכשיו לא היה לנו מצבים היה כאן
הנה הכדור הזה הולך לסגולים למספר 33 רוזוליו, הכדור הזה מורחק על ידי דניאל רודיק. הזדמנות טובה מאוד שם של בוסי, השחקנים מתפקדים ברחבה, אבל זה גבוה וחזק מאוד עבור סער ברמי. הזאת של חולון, מה הוא עשור עם הכדור? בין שחקנים, עובר אחד, עובר שתיים, מנסה עדיין להשתלט על הכדור, משוחח על הכדור ומשלח את הכדור הזה, ואשדוד מרחיקה את הכדור. עכשיו, הכדור הזה הולך שמאלה לדסה, 77 בתוך הרחבה, המצב של חולון, רק מישהו שם צריך לייצר את המצב, והדגל עולה. חופשי עכשיו לאשדוד, אנחנו כמעט מקו האמצע, הכדור הזה גבוה, אבל הרבה שחקנים בצהוב שם. הנה כמעט הגיע לשחקן ומתגלגל לחוץ. הנה הזדמנות עכשיו לאשדוד, לכדור לתוך הרחבה והכדור הזה מורחק. הכדור הזה מורחק אל ההגנה בצהוב. היא מרגישה איתה לכדור, מצב לגול, מוכשל על מפתן הרחבה,
וכדור חופשי לזכותם של אשדוד. תנאי גרילה יש פה בעמדת השידור, אנחנו הכל מוצפים בגשם, כל דפי הרכבים רטובים, אני עכשיו צריך לשאול את אנשים בקהל מי זה מי, אז בכל, בוא נגיד לכם שאשדוד בת... תגבה אותי, יונתן, תיקן... אריאל בן אבי, נכון. כזה בילדאפ אני הולך לשדר עכשיו שער, לא? את השער הראשון במשחק. תגיד לי, את הכל אתה קורא באתר דאבל פאס? איפה יש לך את כל הידע הזה? רגע, רגע, עזוב אותו, אל תגלה לי אותו. אני... תן לשדר גול, תן לשדר גול. שקט שם. דרך אגב, מוסה בן חיים, המאמן של חולון, הוא היה כובש שערים מדהים, מאמן שחקן. בוא נראה את הראל בן אבי לאשדוד. מול החומה, מסובב, בית השער! איזה שער יוניע! שער בחולון של החניכים של ברוך דגו! ולוח התוצאות שלא קיים במגרש הזה כבר מעודד! 1-0 לאורחים! הראל בן אבי! גיבור, הצלם גיא אמסלם, רטוף פה כולו, מצלם, אומר לאנשים שעומדים לפנינו, אוהדים עם המטריות, תורידי את המטריה, את מסתירה למצלמה, חברים, זה כמו לשדר מהג'ונגל, אבל איזה גול יש פה? ברור, עוד מעט כבר איזה אוהד יגיד לי שאני מסתיר לו, זה יהיה הדבר הבא. דרך אגב, דרך אגב, העמוד שמסתיר היה כזה במועדון רוקסן, יש עמוד שמסתיר לקהל במועדון הלבונדין 7, ועכשיו, חבר'ה, אני משדר מעמדת חישוך בתנאי חושך מוחלט, אני לא רואה פה כלום, אבל בוא נהיה עם חולון. חולון תוקפת מצד שמאל ימין, וחולון יש להם שחקנים ידוע שם לליגה הזאת, בן רוזוליו של שיחק בקביליו, תריגו בטאון של שיחק בקביליו, אור האק, האהוב, שחקנו של ערן גוליק, בטח מכוכבי בני לוד הרכבת, הקבוצה הזאת, השם... אור... חווה. בכיף. Thank you.
מצד שמאל. עכשיו שר ברני עם הכדור מתנהל בצד ימין אל תוך הרחבה והשדודים מרחיקים. אשדוד יוצאת קדימה.
עכשיו מאור עשור, הבינלאומי. הכדור הזה חוזר חורנית לשרוזוליו. מתנהל עם הכדור, שחקן עם הניסיון הגדול הזה. ברמי עכשיו. בוסי. כאן בוא נראה כמה מהיר הוא, בוא נראה אם הוא יכול לעשות גול, והוא מפיל את עצמו. זה היה גל שטרן. כמעט השני. המתפרצות של אשדוד בצד שמאל, יפות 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 יפות, ובא לבכות. כדור חופשי לחניכים של מוסה לבן חיים, הסגולים האלה שתוקפים משמאל לימין, מוסה לאיזה שם גדול. דרך אגב, עמד פה מישהו מהקהל וצעק לעבר מוסה, מוסה תן לי בוסה. סליחה, זה פשוט הצחיק את כל הקהל. בכל מקרה, התקופה הזו לא הולידה דבר, ודווקא אשדוד טובה יותר, מתוקפת ממתפרצות בדרך כלל בצד שמאל, והייתה הזדמנות טובה מאוד לחלוץ המרכזי של הגל שטרן, שממש עמד שם חופשי מול השוער, אבל קצת איבד את שיווי המשקל, אולי נלחץ מהמעמד, אולי נלחץ מהשידור הישיר, ובכל זאת דבר לא הוליד דבר. אבל בוא נראה עכשיו, בוא נראה עכשיו את דסה, שולח את הכדור הזה שהחניכים של מוסה לבן חיים מתנהלים בצד שמאל, מחכים למסירה הזאת, הכדור הולך למשפר 7, מאור עשור, הבינלאומי, בגבוה לתוך הרחבה, נגיחה של דסה, כמעט, והכדור הזה מורחק, וניצל שערו של רודיק, שוערה של אשדוד. עכשיו הכדור מתחיל מאחורה, אצל בן בניסטי, 55, להביא את הכדור הזה למספר 7 באור עשור. אני קורא מדף אחד שחצי ממנו רטוב, אז אני מצליח לקרוא ממנו משהו. רגע, רגע, תביאו, תשלחו לי מגעץ. כן, תשלחו מגעץ. Thank you.
יוצאים קדימה חניכים של מוסלה. איי איי איי, כי הכדור הזה כמעט הגיע לי באור הסור. רוזוליו מעביר את הכדור הזה דסה. מצב טוב עכשיו, הכדור אצל חוץ לזכותה של חולון. גבוה גבוה מעל השער של קרן. הנה חולון, לא נועשת, לא מבטרת. כדור קרן עכשיו לזכותה של ירמיהו חולון מצד שמאל, וכל השחקנים של מוסלה נופל? מה אומר השופט? כדור קרן. כדור קרן מצד ימין. בוסי שמטן להכשלה. כדור קרן עכשיו לזכותה של חולון, ניסן ימין, כל הזכנים של מוסה ברחבה, באו עשור מסמן תפקיד פעולי את הכדור, עשור עולה, והשוער רודיק מאגרף את הכדור היטב. הכדור של אשדוד, המומנטום אצל הצהובי. הנה רומי כהן. עירוני התוקף, הכדור מסעד ימין עכשיו, השחקנים ממתינים בתוך הרחבה, בן אבי שתי קרנות לזכותה של חולון, השחקנים של מוסה לבן חיים שם המתינו, היה להם דרישה לפנדל, השופט לא אישר. דרך אגב, שימו לב לשם של השופט,
קרייף, אורי קרייף, והוא... זו השאלה, האם יש קשר משפחתי, כמו שם התוכנית. אבל בכל מקרה, חולון תוקפת עכשיו... קשר משפחתי עם איתו אבירם. רגע, עכשיו בוא נהיה עכשיו עם דסה, מעביר את הכדור הזה... אחי, נכון, סליחה, התבלבלתי. אז היא ביתה מוסלום, הייתה מצוינת. הנה התקפה הזאת עכשיו של בוסי, של חולון, והכדור הזה מורחק, ויהיה כדור חוץ לזכותם של הסגולים, זה השחקנים של ירמיהו חולון, הקבוצה הזו שהתחילה במקור בליגה ג' בשם יניב חולון, עם שלומי שלומו, המאמן עם כובע המצחייה המיתולוגי שלו על הקווים, ומוסה בן חיים ובני שרקת, שני השחקנים האלה שניבטו את הקבוצה הזאת בליגה ג' לבין... בטח, אז אם נזכרנו אותו, בטח הוא מחייך עכשיו בבית, ואנחנו, הגשם ממשיך ליפול עלינו, כדור חוץ עכשיו מצד ימין, לזכותם של השחקנים של מוסה בן חיים היום על הקווים, הנה מספר 12 מבין את הכדור, כמעט הרחקה שם של נועם רודיק, ודרך אגב השוער של אשדוד, נועם רודיק, בנו של דניאל רודיק, יעל יעקב רודיק של יעקב רודיק, ויעקב רודיק עומד לימיני עכשיו פה, ביציע אני עומד, בוא תגיד שלום. הנה, תגיד לו שלום ליונתן כהן. יונתן, שלום, ינקה לרודיק, מה שלומך? Thank you.
והדגל עולה. הנה הזדמנות עכשיו שם טובה של הסגולים. הנה אשדוד, הנה אשדוד. הנה טל לוי, הנה רומי כהן. לשמיים, לשמיים שמורידים עלינו מבול. Oh,
חולון. הזדמנות טובה מאוד. הכדור הזה נבלם אצל הצהובים. הכדור הזה מוחק. הצד השני ומורחק עכשיו הכדור של אשדוד על מפתן הרחבה השחקנים בצורה שונים בתור הרחבה והשוער שחקן פנוי, מצב טוב לאשדוד, רק צריך לייצר מזה בעיטה. הנה,
הבשר, הכדור לא פגע ביד, והשחקנים של מוסה, מוסלה, מוסלה, יוצאים קדימה. או, מצב טוב, כדור עומק של הסגולים. הנה כדור עכשיו, עולה גבוה גבוה, ינסו השחקנים של מוסה לשים אותו, רוזוליו. יפה יפה, מקדמים השחקנים של מוסה לתוך הרחבה, נבלמים על ידי השחקנים של ברוך. ברוך מול מוסה, שני טייקונים, שני ענקים. הנה טל, הנה טל, טל אבי 19, איבד את הכדור לשמונה. אין דבר צורכים מאוד. טריקו גטאון, זה השחקן מקביליו, היום הוא ביף, באחד בחול. אבל יש לך שתיים. אבל יש לך שתיים.
הוספת עכשיו לחברים של מוסה לתוך הרחבה ואשדוד מרחיקה. תאריקו גטאון, דסה, מעביר איזה חזרה לתאריקו גטאון, הנה הוא קרן לחולון. כדור קרן לחולון. הקריירה יפה בקביל יפו, הכדור הזה עכשיו הולך שמאלה, חניכים של מוסה לבן חיים,
עכשיו בתלבושת הסגולה. עדיין 1-0 לאשדוד משערו של הראל בן אבי. השער היפהפה הזה מהכדור החופשי, נקרא לו שער הבילדאפ, הבילדאפ הבלתי נגמר הזה, שבסופו של דבר הסתכם בכדור שפגש את הרשת והכניע את שוערה של חולון. אבל המשחק נרגע בינתיים, היו כאן כמה חילופים, אבל צריך לשבח את האוהדים של אשדוד. הנה מצב טוב עכשיו לאשדוד, והכדור הזה מורחק לעבר הכביש. אשדוד כמעט עשתה את השני. מצב פנטסטי. בן אבי כמעט עשה את השני. אני
השני! עירוניה! שתיים הצהובים! והנה הוא רץ אל הקהל, מוריד את החוצה, רובי והחיבוקים, ודגו, וכולם שם חוגגים עם האוהדים, שתיים על פסקת בחולון, והשאלה הנהדר הזה, וההתקפה הפנטסטית הזאת, של השחקן עכשיו עם הגופייה, עם הטלית, עם הסיסית, איזה חגיגות, איזה חיבוקים, יוצא מן הכלל טוב, 2-0 לעירוני, גם צהוב, על חולוניה. רגע, אם אני מדבר לזה, אם אני מדבר לזה, אני מוסר אותי בא... הפועל זונה! פישון ילד, פישון! פישון ילד! פישון! ואיזה שער של שטרן, החלוץ המרכזי, הצנטרפור של עירוני אשדוד, התמקם יפה, הייתה לו גם מצב מצוין במחזית הראשונה שאותו החמיץ, ועירוני עולה ליתרון כאן על לוח התוצאות שלא קיים, 2-0. Thank you.
16 לזכותה של עירוני הראל בן אבי ליד הכדור, השחקן שכבר כבש מכדור חופשי כבר בחזית הראשון יכול לעשות את השני, וואלה! אצלו כל כדור ברשת! מוסא בן חיים עשה את זה לחולוניה לפני 7 שנים, הראל בן אבי עושה את זה לעירוניה היום! הדרומיים כאן, 3-0 לוחץ על החולוני. Thank you.
לא יהיה פה גול. הנה, הנה, חולו. הוא רוצה חיבוק, עמית. זה באמא שבאופסה כמו דין דוד. מה היו החלופים? Oh,
רוצה לקבל מכבי חיפה לסמי עופר. לא, הוא לא יכול לנצח. כן. הוא לא ירד לי, אבל אני לא אשכח. איזה ארוך אתה! רק פחות שני מטר. דאבל פאס עכשיו של חולון, איזה מצב?